זה ממש קל. בעצם אין לנו שום פחד. אוקיי, אחד, שתיים. מה המצב, סלופרים? תודה שבחרתם לצפות בסרטון הזה. היום נלמד איך לעשות צ'יקן בר. מי שלא יודע מה זה צ'יקן בר, זה שם ישראלי נראה לי שימצאו. פיקה בר ספין, או בשמו הישראלי, צ'יקן בר. וכל מה שאתם צריכים בשביל הניסיון הראשון שלכם, זה סך הכל קיר להישען עליו. ועכשיו תראו על מה אני מדבר. יש לכם קיר, מצאתם קיר, לא חייב בגובה הזה, אפשר גם קיר גדול, לא משנה. סך הכל בעיר. מבידים את הגלגל האחורי. תכלס, אני ממליץ לכם להשתמש במגני ברכיים. לי יש מגני קרסול, אני מקווה שזה יספיק לי פה. וגם אם לא, אתם לא חייבים, פשוט נצמיד את הגלגל אחורה ונתחיל לסובב את הכידון ולהתאמן על התפיסה. לזרוק ולתפוס, לזרוק ולתפוס. נתפסתם על הקיר עם הגלגל האחורי, מתחילים בלסובב את הכידון. אתם רואים, זה נראה ממש קל, ותכלס, זה ממש קל. בעצם אין לנו שום פחד ליפול פה במצב הזה או לקבל מכה. הדבר היחידי שיכול כן לקרות זה איכשהו שהגלגל יזוז או משהו, או שלא נתפוס חזק מספיק עם הרגליים, ונקבל את הפדל לתוך הרגל, מה שנקרא שינר. אבל באמת אין לכם מה לדאוג. בכל זאת אני ממליץ לכם כן לשים מגני רגליים, ופשוט לתפוס, לזרוק, לתפוס. לזרוק, לתפוס, אוקיי? זה בעצם ממחיש לנו איך לעשות את הצ'יקן בר. תן לנו ככה טעימה ממה זה לעזוב את הכידון, לעזוב את הידיים ולסובב את הכידון ולתפוס את הכידון. בקיצור, התחילו להתאמן על הקיר. זה השלב הראשון. אוקיי? זה השלב הראשון. יאללה, בוא נעבור לשלב 2. בשלב הזה אנחנו פשוט לתפוס את הרגליים ולעזוב. הכידון ככה, בצורה הזאת. תתפוס עם הברכיים את הכיסא, נרים ונעזוב. בוא נעשה את זה שוב פעם. נתפוס חזק את הכיסא, נרים את הכידון וננחת ללא הידיים על הכידון. אוקיי, אחת, שתיים. שלב שתיים. נעבור לשלב 3. אם אתם מרגישים שאתם עדיין לא מוכנים לשלב 3, לשלב האחרון, תעשו מה שאני עושה ותתחממו טוב טוב לפני. בדיוק ראיתי פה דאבל מגניב 3x3, ואני הולך לחמם את עצמי קצת. מקווה שהילדים הקטנים יזוזו שם. אה, ניקיתי את כל הדאבל בטעות. הילד הזה כמעט רצה למות, נראה לי. למה רצת ככה? זה היה נורא מסוכן. אתה חייב לי? כן, אני יודע עוד. אבל תיזהר, אחי. אז אחרי שהתחממתי בדאבל הזה, אני מוכן לעשות את השלב השלישי. בום. חזרה לשלב השלישי. בעצם מה שאתם צריכים עכשיו לעשות זה לשלב את התרגיל הראשון, את השלב הראשון, ואת השלב השני ביחד. ככה זה נראה. אנחנו הולכים לתפוס חזק את הכיסא עם הברכיים. להרים את הגלגל ולסובב. וואו, אני ממש לא מחומם עדיין. בואו ננסה לעשות את זה עוד הפעם. הפעם גם לתפוס את הכידון. יש לי פה קהל. תגידו שלום. מקווה שיתנו לי את הברק, אה? או, זה החמוד. איי, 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 צריך לתפוס את הכידון. או, סוף סוף.
שהבנתם. הנימה הזאת, זה היה איך לעשות צ'יקן בר, איך לעשות פיקה בר, לא יודע איך תקראו לזה, לא משנה מה, זה אחלה תרגיל, זה אחד הכיפים, מאמן אותך גם על נו-אנדר, גם על בלנס, גם על מנואל קטן, קיצר, שלוש דברים בתרגיל אחד. אני מקווה שאהבתם, באמת זה אחד הפשוטים, תגידו לי אם הסתבכתם, ואם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטון, יאללה, עד לפעם הבאה, בום!